כך נראית מנהרת טרור התקפית של חמאס מבפנים. דרכה יכול היה ארגון הטרור להוציא פיגוע נגד כוחות צהל, שנעים סמוך למכשול הביטחוני מול צפון הרצועה. הלילה, שבוע לאחר סיום מבצע עלות השחר נגד הג'יהאד האיסלאמי, נטרלו לוחמי העלום את המנהרה באמצעות הזרמת אלפי מטרים מעוקבים של חומרי איתום פנימה. מדובר במנהרה התקפית בעלת שתי הסתעפויות, אשר חצתה רשת ישראל, אך לא חצתה את מרחב המכשול הביטחוני החדש. מדובר בתוואי מנהור שהותקף במהלך מבצע שומר החומות. בתקופה האחרונה זיהינו מאמצים לשיקום תוואי המנהור הישן, ולאחר ביצוע חקר איתרנו את המנהרה בעלת שתי ההסתעפויות. מנהרת חמאס יצאה מהעיר עזה בעומק של עשרות מטרים מתחת לאדמה לכיוון הקיבוצים אלומים ונחל עוז. במערכת הביטחון פיתחו בשנים האחרונות שיטות ייחודיות המאפשרות לזהות פעילות אנושית מתחת לאדמה, וכך לפגוע באחת משיטות הלחימה העיקריות של חמאס. האוגדיו הגיע למיומנות ולמומחיות בסיכול טרור מתחת לקרקע. לא הכל ידוע, ורק מעט מסופר, ורק מעט יסופר. אויבינו מכירים היטב את עומק היכולת המבצעית שבניתם לאורך השנים באוגדת עזה. בעשור האחרון השקיע חמאס מאות מיליוני דולרים בבניית מנהרות שדרכן תכנן לבצע פיגועים נגד כוחות צהל ולשגר מהן רקטות לעבר יישובי ישראל. כיום בידי ישראל דרכים רבות לנטרל את האיום. מאז שהושלם המכשול, יש בידי צהל מערכת חדשה שהיא בהחלט קפיצת מדרגה ביכולת ההגנתית שיש לצהל היום, גם עבור היישובים וגם עבור מערכת הביטחון בכלל ברצועת עזה. סיכול המנהרה מצטרף לשורה ארוכה של מבצעים גלויים וחשאיים, אשר הובילו לפגיעה קשה בפרויקט מנהרות הפשיטה של חמאס, ואנחנו נוסיף לרדוף אותם. בעזה קיימות עוד עשרות מנהרות שדרכן נעים פעילי חמאס מתחת לאדמה. בישראל מבטיחים לפגוע בכל מנהרה שעלולה לסכן את חיילי צהל ותושבי עוטף עזה.